אתם מנסים לגייס, כבר חצי שנה עובד למיזם שלכם, אבל לא מצליחים. גייסתם כבר 5 עובדים חדשים, אבל אף אחד לא מסתדר עם השני. או שכבר הצלחתם למצוא את העובד האידיאלי, אבל הוא עזב אחרי חודשים בודדים. שלום, אני דוד שטרית, ראש המכון ללימודי המשך המסלול האקדמי, המכללה למינהל. הייתי שותף מנהל של מספר חברות הזנק בתחום האינטרנט ובחברות טכנולוגיות גדולות. אני רואה את עצמי כיזם סדרתי, ומה שמניע אותי הוא אתגר תחרותיות והישגיות. השילוב הזה הוא סוד ההצלחה בהתפתחות של מדינות, פיתוח מוצרים חדשניים, ולא פחות חשוב, העצמה והגשמה האישית של הפרט. וזאת בדיוק הסיבה שאני כל כך אוהב לעבוד עם יזמים צעירים בתחילת דרכם. בעבודתי עם יזמים רבים גיליתי שגיוס כוח אדם איכותי הוא אחת הבעיות הנפוצות ביותר. לכן החלטתי לנצל הזדמנות זאת כדי לתת לכם מספר טיפים שיפתחו לכם קצת את הראש לגבי האופן בו אתם מגייסים שותפים ועובדים למיזם שלכם. טיפ ראשון, 3 הכ"פים. איך 3 הכ"פים קשור למבנה אישיותי של האדם? מה זה אומר 3 הכ"פים? זה אומר על כוח, כבוד וכסף. מה חשוב יותר במבנה אישיותי של אדם? האם אדם עם כבוד? האם אדם עם כוח? או אולי אדם שמסוגל להביא לנו את הכסף לתוך המיזם שלנו? אם נגייס אנשים שהמוטיב המרכזי הוא הנרטיב שלהם, יהיה כוחניות, יהיה כבוד, מה יקרה? בתנאי לחץ, בסביבה שהיא משתנה, בהסתגלות שתמידית, אנשים עם כבוד ואנשים עם כוח יבואו לידי ביטוי לא במובן החיובי, המיזם ייתקע. אבל אם נגייס אנשים שמוכנים לוותר על כוחם, למחוד על כבודם, יש סיכוי הרבה יותר גבוה שבסוף הכסף יגיע לחשבון המיזם. וזהו הטיפ המרכזי. חפשו ותאתרו את האנשים שיודעים להתמודד עם סביבה תחרותית, סביבה מאתגרת, סביבה מלחיצה, ולא פחות חשוב, היכולת להסתגל לשינויים תמידיים בתוך סביבה תחרותית ונשתנה. טיפ שני, שחקני נשמה. כן, זו אינה טעות. אנחנו לא מגרש הספורטיבי. אבל רגע, אם יש הבדל בין המגרש הספורטיבי למגרש העסקי, מה סוד הצלחה של המגרש הספורטיבי? סוד הצלחה זה לא בכישרון של השחקנים. סוד הצלחה בשחקני הנשמה. ומה זה שחקני נשמה? שחקני נשמה זה אותם עובדים שהם נרתמים לכל משימה, הם אינם בורחים, מתמודדים עם האתגר, מוכנים להשקיע הכל, מוכנים לוותר על המון, רק כדי להצליח ולהביא את המיזם שלנו בדיוק למקום שאנחנו חולמים ושואפים. טיפ שלישי, רעב תמידי. תחפשו תמיד את המועמדים שיש להם את הרעב בעיניים, את התשוקה, את האי-ויתור, את ההתמודדות. היא הרמת הידיים, זהו הרעב. רעב ההישרדות, רעב ההצלחה, רעב התחרותיות וגם רעב ההישגיות. אנשים זוויים לא נמצאים במגרש הזה. לכן תאתרו אותם, תחפשו אותם, את אותם אנשים רעבים. טיפ רביעי, תהליך גיוס עובדים מסודר. למיזם שלנו יש רודמפ לגיוס כספי. כנראה גם למיזם שלנו יש רודמפ לפיתוח טכנולוגי. ויש רודמפ שיווקי. מה לגבי הרודמפ של גיוס ההון האנושי, המתאים והעולם? תחשבו על זה לרגע. האם גיבשתם לכם את הרודמפ? זהו סוד הצלחה. בדומה לתהליך הגיוס הכספי, חייב להיות לכם תהליך מובנה ומסודר לגבי גיוס ההון האנושי. את זה אל תשכחו אף פעם. לסיום, ברצוני לאחל לכם בהצלחה ענקית לתהליך גיוס ההון האנושי והמיזם הפרטי שלכם. תודה רבה לכם.